דוקטור ג'ניפר שקבטור מאוניברסיטת רייכמן, שלום לך דוקטור. שלום לכם. טוב, אנחנו כל הזמן מנסים בעצם לבחון כמה שיותר פרשנויות על מה שקורה עכשיו. קשה מאוד לנבא מה יהיה הלאה, אבל מה בעצם פוטין לראייתך, השקפתך, מנסה פה לעשות, ועד לאן, כמה רחוק הוא ילך? תראי, מה שאפשר לעשות זה פשוט להקשיב לבן אדם, כן? לשמוע את מה שהוא אמר. והוא אמר אתמול בלילה בצורה מפורשת, שהוא מעוניין בשני דברים, בפירוקה של אוקראינה מנשק, ושנית, בפירוקה של אוקראינה מהלאומיות שלה. עכשיו, העניין הזה מצטרף לנאום שלו מלפני כמה ימים, שבו הוא אמר שאוקראינה היא בכלל תיעוד היסטורית של לנין בשנת 2000, בשנת 1917, והוא מבחינתו בא לתקן את הטעות הזאת. הוא בא להחזיר את אוקראינה לחיקה של רוסיה, שלשם היא לדעתו שייכת. ומהסיבה הזאת, אני חושבת שזה גם, זה לא יהיה קצר עבורו, וזה לא יהיה דבר שסנקציה כלכלית כזו או אחרת תוכל לעצור. מדובר כאן במלחמה על חזון. מה כן יעצור אותו? מה כן יעצור אותו? מה המערב לא מבין פה? קשה מאוד לדעת עכשיו מאיפה לעצור אותו. מבחינתו, הוא רוצה להיכנס להיסטוריה כזה שייחד בחזרה את האימפריה הרוסית. מה עוצר בן אדם כפי שראינו, הסנקציות לא משפיעות והדיפלומטיה לא השפיעה, מה יעצור אותו בסיטואציה? קשה מאוד לדעת, כמובן חוץ מזה שהוא איכשהו יצליח להציג את ה... מלחמה הזאת כהישג וכהצלחה שלו, נכון לרגע מאוד קשה לראות מה יעצור. אוקיי, דוקטור ג'ניפר שקבטור, תודה, תודה על הדברים האלה.